Culture Buzz Shalom. My name is Judith Katzir. I was born in Haifa. I live in Tel Aviv. And I'm reading from my book, Dearest Anne. יום שני חול המועד פסח, 4 באפריל 1977. אנה יקרה. הנה אני מתחילה. ככה פתחת ב-20 ביוני 42 את יומן המכתבים שלך לקיטי, החברה הדמיונית שלך, שזמן קצר אחר כך לקחת אותה איתך למחבו. היומן בקריחת הבד המשובצת אדום לבן שקיבלת מאבא שלך ליום הולדתך ה-13, השתרע לפנייך כמו בוקר של ראשית הקיץ, רענן ומלא הבטחה, בריח של נייר טרי ובאין סוף דפים שמבקשים להתמלא. הנה אני, אנה פרנק, מתחילה לכתוב. הנה אני מתחילה בהרפתקה המסעירה שהיא החיים שלי. ולא יכולת לדעת שלהתחלה שלך לא יהיה המשך, ושהיא קרובה כל כך לסוף. והנה, אחרי 35 שנים, בבוקר תחלחל זהוב של אביב, גם אני מתחילה. המורה שלנו לספרות ולחיבור, מיכאלה ברג, שהיא צעירה ומקסימה ומורה נהדרת, נתנה לנו שיעורי בית לחופש פסח, לקרוא את היומן שלך ולכתוב לך מכתב קצר. היא הבטיחה שמי שיכתוב את החיבור הכי טוב, יקרא אותו בטקס יום השואה, לפני כל בית הספר. הספר אנה פרנק, יומנה של נערה, הונח ליד המיטה שלי מאז שקיבלתי אותו במתנה לבת מצווה. ואפילו שקראתי אותו כבר 3 פעמים, קראתי עכשיו עוד פעם, ועבדתי על המכתב במשך יומיים. לא הראיתי אותו לאף אחד, אבל אני חושבת שהוא יצא די מוצלח, ואני מחזיקה לעצמי אצבעות שמיכאלה תבחר בי לקרוא אותו בטקס. כשכתבתי את החיבור, גיליתי שנעים לי לדבר אלייך, אל הפנים העדינות והחדות שלך, שלא יכולות להיחשב יפות, אבל הן נוגעות במין אור ירחי. אל החיוך שלך, שיש בו שובבות וקצת ביישנות, ואל עינייך הגדולות, הבולטות קצת, שקורנות סקרנות ותבונה. ובמיוחד נעים לי לדבר אל נפשך האמיצה והסוערת, פקעת של סתירות כמו שכתבת, כי גם אני מרגישה בתוכי את הסערות ואת הסתירות, ובעיקר את ההשתוקקות העזה למה שעוד אין לו שם, שאולי הוא הטבע, ואולי הוא האהבה, ואולי הוא אלוהים, ואולי הוא החיים בעצמם. גם אני מאוד אוהבת לכתוב וחולמת להיות פעם סופרת או משוררת. כשאני כותבת שיר אני מתמלאת התרגשות מיוחדת, מין חום פנימי וריכוז גבוה מאוד, ואז שום דבר לא יכול לפגוע בי. לפעמים נדמה לי שהעולם מדבר אליי ברמזים. הים מהבהב כמו מורס, הרוח לוחשת לי סודות, שום דבר הוא לא כמו שהוא נראה. כל דבר הוא בעצם סימן לדבר אחר, נסתר, והשירים שאני קוראת או כותבת הם מפתחות שעוזרים להבין את הרמזים האלה, לחבר ביניהם ולפענח אותם כדי לגלות לנפש משהו אמיתי וחשוב. בשירים אני לא יכולה לספר כל מה שקורה לי ומה שאני חושבת, וכיוון ששום דבר לא נראה לי ממשי עד שאני לוחדת אותו במכמורת של מילים, החלטתי לכתוב יומן. ואולי אני רק משלה את עצמי, כי איך אפשר ללכוד את עומק השמיים אחרי הגשם, את הצבע המדויק של הערב, את מגע הרוח באור, לפעמים החורים ברשת שלי גדולים מדי, והרבה דברים נופלים.